הסיפורים של רום מכיתה ג' המשקפיים יש משקפיים מצחיקים יש משקפיים עצובים יש משקפיים משוגעים ויש משקפיים בשדה פרצופים יש פרצוף מצחיק יש פרצוף שמח יש סוגים של ידיים יש יד שהיא גיבור על והיא מצילה את העולם יש יד משוגעת יש יד רגילה הכלב המשוגע היה פעם ילד רגיל מצא כדור, שאם הוא היה זורק את הכדור, יוצא כלב. הכלב הוא יכול לעזור. מוחות יש מוח טיפש יש מוח שלא יודע כלום וממש לא יודע כלום המוח חכם יש מוח שמוציא את הלשון יש מוח חציל יש חציל שמן יש סוג של מוח סוכריה על מקל
יש ילדים קטנים.